יונית, מה שלומך? נהדר. אתה יודע למה? למה? יש לנו היום פרק חביב ביותר. תדעי לך שבראנץ'... וזה הפרק שלנו, בראנץ'. אני הכי אוהב את הזמן הזה ביום ואת האירוח הזה. זה אירוח שהוא בין בוקר לבין צהריים. קליל. קליל. תמיד יש את האוכל הכי טעים כזה, שקשוקות, גבינות, המון מאפים, קפה טוב. ויש פחות בשר ויותר חלב. אני אוהב את זה. והמון המון המון אופציות לדברים לאכול. אני מת על זה. אז יאללה, בואו נתחיל, אמיר. אז אני, אתה יודע, אין בראנץ' ישראלי בלי שקשוקה. שקשוקה. אז בואו נתחיל לעשות את השקשוקה. אני אלמד אותך לעשות שקשוקה זריזה ביותר. 10 דקות, יש לנו שקשוקה, ואתה על הדרך... מה תכין לי? אני אעשה לך, ראיתי שהבאת טרד. נכון. אני אשלב ואני אעשה קראנץ' עם טרד. קראנץ' מלוח כאילו? קראנץ' מלוח. וואו, מתאים לי. אז בואו נתחיל עם השקשוקה. אז בואי, אני בינתיים אחתוך לך את הפלפלים. שקשוקה אני אוהבת לעשות או במחוות רחבה או בסוטאז'. אני מדליקה את הקיריים שלי. יונית, בינתיים אני חותך לך פלפלים. אני שמה שמן זית, כן. אמיר, אני בשקשוקה אוהבת נורא להתחיל קודם כל עם הפלפל האדום, כי הפלפל הוא החלק הקשה. אז אני רוצה לתת לו את הצריבה הראשונה. אוי, אמיר, איך אני אוהבת שאתה חותך ככה מהר? אנחנו צריכים עוד פלפלים? לא, לא, יש לנו מספיק, אוקיי. יש לי כף מלא. אנחנו פורסים את השום גם? שום, בטח. מהמם, אני פורסך את השום. אחרי שאני אוסיף את העגבניות, אני אוסיף את השום. יש לי טרד טרי ששטפתי אותו. מהמם. ניקיתי אותו, ואני מוסיפה אותו גם לשקשוקה. מהמם. לא ללחץ בבית מהכמות הגדולה, זה עוד שנייה יתאדה, וכל הגודל הזה יישאר משהו קטן. אני מוסיפה... את בינתיים מתגנת את הפלפלים ואת הטרד. עכשיו עושים את השום, עכשיו רק לא בהתחלה, כי אני לא רוצה שהשום בעצם יצטרף. יוציא את המרירות. כי אם הוא יוציא את המרירות שלו, זה יהרוס לי את הטעם של השקשוק. חשוב לשמור על זה. ראית מהערימה של הטרד מה נשאר לי? נכון, אני הייתי מוסיף אפילו עוד קצת. גם אני. אבל בגלל שאמרת שאתה עושה קראנץ', אז אמרתי שאני לא אגנוב לו את הכול. יש לנו מלא. אמיר, איך הבראנצ'ים שלך נראים? הבראנצ'ים שלי נראים בהחלט מאוד מאוד מזמינים. מזמינים או מגוונים? מגוונים, מזמינים. אני אוהב לשלב גם המון מאפים, המון דברים טריים, סלטים. ישראלים מתים על סלטים, פחמימות ומתוקים. זהו, אני מאוד אוהב לעשות שולחן אחד גדול, שאני משלב בו גם את המתוק וגם את המלוח. זאת אומרת, בראנץ' אין סדר, אין התחלה, סוף, אמצע. בן אדם יכול להתחיל עם המתוק ולסיים במלוח, וההפך, להתחיל עם מלוח ולסיים במתוק, באמצע עוד קפה, עוד פרוסת עוגה, אני מת על בראנץ'. נשמע מעורר תאבון, אני יכולה להבין מתי אתה מזמין אותי, או שזה רק בכאילו כל הסיפורים שאתה חבר לי, תבואי, תבואי, תבואי. אחרי שאני אשב אצלך בשישי... אצלי לא צריך להגיד תבואי, אצלי פשוט להגיע. כל יום שישי יש אצלי אוכל, החל משעה 12, הבית פתוח. סגור. עכשיו, השקשוקה שלי כבר מתחילה לבעבע, אני מוסיפה קצת רסק עגבניות. הרסק שאני מוסיפה... הוא בעצם כדי להסמיך טיפה את הרוטב. אז מה שאני עושה, אתה רואה, אני שמה קצת רסק, שזה בערך כף, כף וחצי. והכי כיף זה, אתה יודע, אמיר, כשאני סוגרת, זה מגיע בשפורפרת, ואז אני סוגרת עם פקק, ואני יכולה להשתמש בזה שוב. שוב פעם. אני מוסיפה מלח, עגבניות אוהבות מלח, דרך אגב. אני שמה פלפל שחור. ואני שמה, נכון, השקשוקה שלי אדומה, אבל אני רוצה צבע קצת להעצים יותר אדום. אותה. כן, אז מוסיפה עוד כף פפריקה. אמיר, אתה יודע, כשעשינו את הפרק הקודם ושברת לי את הביצים, אתה זוכר? כן. ראיתי שאתה עושה את זה ביד אחת. נכון. האמת, אני לא יודעת איך לעשות את זה, אתה חייב ללמד מאוד אותי. מאוד פשוט. אני עושה לך גומה ואתה מראה לי איך אתה שובר. בגדול אני נותן מכה בביצה. ו... עושה לך גומה? ביד אחת אני פותח אותה. עוד פעם? זה בעצם סוג, את יודעת, שאוכלים מקלות סינים? יאללה, בוא, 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 שמשתמשים עם זה? אז משהו דומה. הגומה נועדה שהביצה תשקע ותוכל להתבשל כמה שיותר מהר. קדימה, עוד אחד. פותח, נותן מכה. אוקיי. ועם שתי האצבעות שלי בעצם, את אחת אני לוקח ימינה, את השנייה שמאלה, ופותח. בבקשה. מדהים. פעם אחרונה. לא, עוד פעם. פעם אחרונה. לא מבין שבעצם ידעת לו לשבור את כל הביצים. כן, אמיר, עוד פעם אחת. כן, זהו, נשמח. בואי, יונית, בואי נראה אם למדת איך לשבור את הביצה. לא, עזוב, אתה רוצה שאני אעשה פאק מול הטלוויזיה? לא. 1, 2, 3. יש לי ציפורניים, זה קשה. רגע, לא עשיתי גומה מרוב שהתרגשתי. יפה. יאה! כל הכבוד.
טוב, עכשיו אני סוגרת את המכסה, ואני באה לעזור לך לעשות קראנץ'. יאללה. אבל רק אני שותפת ידיים. מהמם. אז יש לנו בעצם פה בצק שמרים, שאני חותך אותו לגודל שאני רוצה. כן. אנחנו לוקחים את הטרד. אוקיי. יונית, אם את יכולה לקצוץ לי אותה. בוודאי. שם. בשביל מה אני פה? גם. אז רגע, זה בעצם כמו המילוי של הבורקס הטורקי. דומה. כי אתה יודע, בדרך כלל... יש פה טרד. שמים טרד. זה הכל. טרד ומלח. בלי גבינה. בלי בולגרית? בלי בולגרית. בלי פטה? בלי פטה. לא. פיזרתי מלח גס, ואני לוקח את הטרד שלנו, ומתחיל לגלגל. רגע, מלח חמירוש. שמנו, שמנו. שמת? שימי עוד קצת. הטרד מהמם, לברכה ומזל. ומגלגל את הקראנץ' שלנו. בינתיים יונת יכולה להוציא לי... תבנית של האינגליש קק. תבנית של האינגליש קק, שמיד נכניס אותה לשם. אז בעצם אתה חוצה את זה לשניים. נכון. עכשיו אני צריך את העזרה שלך משתי הצדדים. אוקיי, אני תופס מכאן. את תופסת אחד, אני תופס שתיים. אוקיי. בדיוק. רגע, אמיר, בוא נתחלף רגע בצד. לא להיבהל, כל זה בעצם יקרה. כל הירוק הזה בעצם יתכווץ, נכון. ויהיה לנו ממש מאלף. אנחנו מניחים את זה בתוך התבנית. רגע, מברישים בביצה? ברור. כן. בואי תברישי לנו. זהו, אמיר צריך טיפה מלח? לגמרי, עוד טיפה מלח מלמעלה. יאללה, אתה מכניס לתנור? ראיתי שחיממת מקודם ושמת את הרשת. נכון, תנור שחיממתי ל-180 על טורבו, ואנחנו מכניסים. כמה זמן אפייה בערך? 25 דקות או עד הזווה. אמיר, בזמן שעשיתי איתך את הקראנץ' השקשוקה שלי התבשלה, אני מפזרת ירק. יפה. יאללה, שקשוקה יש לנו, כל מה שנשאר לנו זה לחכות ולהמתין שהקראנץ' שלך יהיה מוכן. אמירצ'וק, השקשוקה שלי מוכנה, הקראנץ' המהמם שלך יצא מהתנור. תראי כמה שהטרד מהמם פה. אתה תטעם את השקשוקה ואני אטעם את הטרד. יאללה. וואי, מי מטעים? וואי, איזה שקשוקה. מהסרטים. מדהים. ואם כבר אני אוכלת, אז אני אקח קצת מהשקשוקה, ואני אעשה כבר את הביס של החיים. נכון.